שלום כולם, שמי הוא תום, היום הגעתם לערוץ תום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה להמליץ לכם על משחק שהוא נמצא באינטרנט, אתם יכולים להירשם ולשחק כמובן, להוריד את זה למחשב. זה משחק דרך המשחק באטלפילד, לא חייב למי שיהיה זה גם טוב, אבל למי שאין כמובן זה לא חייב. זה כמו באטלפילד איירוץ, רק עם רזולוציה הרבה יותר טובה ומשחק הרבה יותר טוב ויותר חדש. אפשר, אם תנסו באינטרנט לכתוב Battlefield Play4Free ותיכנסו לכאן. בואו אני אראה לכם איך זה נראה באמת. זה משחק מאוד די קשה, כמובן שמשחקים ממנו ילדים מכל העולם, כמו בטים פונטרס וכמובן בכל משחק אחר. זה משחק מאוד דומה לבטלפילד. גם בבטלפילד בת קומפני זה, וגם בכל משחקי הבטלפילד, גם בטלפילד 3 זה ארצות הברית נגד רוסיה, אז גם כאן זה ארצות הברית נגד רוסיה ואני ארצות הברית נגד רוסיה. כל פעם אתה זוכה מהנקודות. בפעם הבאה אני אראה לכם מצגת שלי של משחקי מחשב של הדור הבא. להתראות.